היי חברים וברוכים הבאים לטוטליק גיימרס, קהילת יוטוברים חדשה, שבה כל חברי הצוות כאן יעשו את המיטב בשבילכם. אז בואו נתחיל מחדש. אני הוא אביאל מאביאל גיימס מי שמכיר אותי, ואני הוא מנהל הקהילה החדשה. חברי הקהילה יעלו לכם מדי יום את התוכן שלהם, גם אם זה לייבים, קומנטרים, סדרות מעניינות ואף גם סיפורים אישיים. כל חבר יסתדר ביום מסוים. לכל חבר יש את היום שלו, שהוא יעלה לכאן לערוץ את הסרטון שלו ואת התוכן שלו. עם העבודה באה גם האחריות הגדולה, שהיא כוללת סדר והתמדה. את הערוצים של חברי הקהילה תוכלו למצוא בתיאור הסרטון או בסאבבוקס שנמצא בערוץ. עכשיו אתם תשמעו גם את חברי הקהילה בקטעי היכרות קצרצרים משלהם, כדי שתכירו כל אחד ואחד מהם, חוץ מעוני שכנראה לא יכל למסור לי את הקטע שלו. אז אם ברצוכם להירשם לערוץ, כפתור הסאב נמצא ממש מתחת לסרטון, כאן למטה או בערוץ. אז נהיה איתי אביאל, ויאללה ביי. מה קורה חבר'ה, כאן ליאור מנונסטופ גיימינג, ואני בעצם התקבלתי לטוטלי גיימינג. אני מאוד מקווה שאני אוכל לתרום לערוץ, ובעצם התוכן העיקרי שאני הולך להעלות הוא המון סדרות let's play, כאילו בעיקרון קצרות שבהם אני הולך להכיר לכם משחקים חדשים, סיקורים מדי פעם, קומנטרים וכל מה שבעצם יש בערוץ שלי עצמו. אני מאוד מקווה שהערוץ הצליח, ותודה רבה לכם שבעצם צירפתם אותי אליו. אז תודה רבה וביי ביי. שלום לכם חברים וחברות, וכאן בעצם תמיר מערוץ רפלקס גיימינג, ובעצם אני אסביר מה אני הולך לעלות בערוץ הקהילתי שאביאל גיימס פתח. קודם כל קרדיט בשבילו שהוא קיבל אותי וצירף אותי לערוץ, אני ממש מודה לך, זה אביאל. בעצם מה אני הולך לעלות לערוץ? בעצם הרבה קומנטרים, אני הולך לעלות גם סדרות let's plays במיינקראפט או Call of Duty Black Ops 2 שאני מאוד אוהב, כמו שיש בערוץ שלי הרבה סדרות על המשחק הזה. אולי יהיה בטלפילד 4, אני לא מבטיח, וכל משחקי הצד כמו שאתם מכירים. אז בעצם אין יותר מה להוסיף, מקווה שתתמכו בערוץ ושנקווה מאוד שהוא הצליח. יש כבר הרבה סאבים שעלו בימים הראשונים ואפילו לא אף סרטון, וזה באמת יפה. אז אני באמת מקווה שכולנו, כל החברי הערוץ יתקדמו ויעזרו אחד לשני להתקדם, ומקווה שיהיה כיף. אז זהו בעצם, ביי ביי. טוב, אז אני יודע שהקטעים היו די קצרים, אבל זה פחות או יותר חברי הקלן לבינתיים. אוקיי, אז כמו שכבר אמרתי, אם אתם רוצים להירשם לערוץ ולצפות בתוכן של הקהילה, אז תירשמו לערוץ. כפתור הסאב נמצא ממש מתחת לסרטון, כאן למטה או בערוץ. אז כן, מקווה שנהנתם. אם באמת נהנתם, סמנו בלייק, אנחנו ערוץ חדש שנפתח ממש הרגע, ואנחנו כבר קרובים ממש ל100 סאבים, אז באמת תודה לכולכם. טוב, אז כאן אביאל גיימס, איתי רפלקס גיימינג ונונסטופ גיימינג, מקווה שכולכם נהנתם. זהו, אז תראה בפעם הבאה, היינו טוטליק גיימרס, ויאללה ביי.